אני יודע שבימים אלה קשה להסתכל מעבר, ימי של מלחמה ודאגה, אבל בכל זאת, דווקא בעת הזאת אני רוצה לשתף איתכם בכמה מחשבות על הפרשה שגם קשורים לימים אלה. סיפור מגדל בבל הוא סיפור יחסית מוזר. זה לא כל כך משתלב אל תוך הרצף בתורה, ומצד שני הוא גם לא מספר יותר מדי מה היה החטא. פרשנינו וחכמינו נתנו הסברים למשך הדורות, אבל זה לא נכתב במפורש. חדשים, כמו הרב זקס, הצביע אולי שזה מבקר את העניין של אימפריות גדולות, רעיונות גדולים, שמוכנים להקריב אנשים על פני הרעיון. ויש חוקרים חדשים שטענו, אולי קצת דומה, שזה סוג של ביקורת על האימפריה הבבלית. מה שאני רוצה להציע זה קריאה קצת אחרת וקצת דומה למה שהציעו. התורה אוהבת מדרשי שם. כלומר, יש מדרשי שם גלויים, כמו האדם, שהוא נלקח מהאדמה, ויש גם מדרשי שם סמויים, כי הרי אנחנו נקראים אדם, על בסיס זה שאנחנו נבראים בדמות אלוקינו, כי דמותנו כתוב. ובכן אני רוצה להציע שהסיפור מגדל בבל הוא גם סוג של מדרש שם. ובכן הסיפור מופיע באמצע שושלת שם, והוא נותן הסבר לייעוד האופציונלי, הייעוד האופטימלי של בני שם. מצד אחד יש את אלה שבונים מגדל בבל, שהם עושים את זה על מנת לעשות שם לעצמם. ומצד שני, מיד אחר כך, יש אברהם אבינו שיוצא לארץ ישראל לאחר מצוות לך לך, ומיד כשנכנס לארץ הוא קורא בשם השם. ומה שהתורה רוצה להגיד לנו, שבני שם, הייעוד שלנו כבני ישראל, זה לקרוא בשם השם בעולם. לא רק לצאת בחומר ולבנות דברים גדולים, אבל להתייחס ולקרוא בשם השם בעולם. כמו שכתוב בפסוק, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אלוקינו נזכיר. כשאנחנו יוצאים למלחמה צריכים לנצח, ואנחנו ננצח. אבל אנחנו צריכים לזכור שהייעוד שלנו בסוף זה לאפשר לנו לקרוא בשם השם. אנחנו כולנו תפילה שנצח ישראל ישמור על חיילינו וישיב הביתה במהרה את השבויים. שיהיה לנו שבת שלום.